פלייס.איי.אל מאפשרת לנו להגיע לטלנטים מעולים, שאנחנו לא מצליחים להגיע אליהם בערוצים הרגילים. ברגע שיש לנו משרה שהיא מתאימה לסוג הטלנט שיש לפלייס.איי.אל, זה המקום הראשון שאנחנו הולכים אליו. חיפשתי עבודה מעל משנה, אף אחד לא חזר אליי. לא קל, לג'וניורים, לסטודנטים. רציתי להתייאש. אין הרבה הזדמנויות לאנשים חסרי ניסיון. ב7 באוקטובר הייתי בבית, בעצם עם האישה ועם הילד. אתה עוזב את כל מה שיש לך, יוצא מהבית בלי כלום, גם להיות בלי בית, גם להיות בלי מקום עבודה פיזי. הגיעה אשתי עם המודעה של פלייס.איי.אל. ואמרתי שזאת הזדמנות ללכת עליה. במיונים של הפלייס.איי.אל הרגשתי שהם ראו אותי, הייתי יכולה להביע את עצמי, שמעו אותי. החלום שלי זה להיות מפתחת תוכנה. בשונה מתהליכי גיוס אחרים, הרגשתי שהם התאימו את היחס ספציפית אליי כחלי. ולא רק דברים טכניים וסטטיים, כמו שבודקים בהרבה מקומות עבודה. ראיתי גם איך עובדים באמת בתעשייה. אני חושב שפיצוח משמעותי מאוד של פלייס.איי.אל זה היכולת להביא הרבה מאוד חברות טק לשבת ביחד, מצד אחד להתחרות במגרש העסקי, ומצד שני לשתף פעולה בנושא של פתיחת החברות לטלנט בפריפריה חברתית וגיאוגרפית. פלייס.איי.אל עושים את כל העבודה מאחורה, אנחנו מקבלים טלנט מעל ומעבר למה שאנחנו צריכים. רואים את הפוטנציאל שקיים בי. מה שפלייס.איי.אל עוזרת זה בעצם היא מלווה את הקליטה של העובד, עובדת. גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה של להרגיש בנוח. זה עוזר מאוד להצלחה של הגיוס. בשנה אני הרגשתי שלמדתי כל כך הרבה, אפילו יותר ממה שלמדתי בכל המכללה. כשאומרים הייטק, אז תמיד קופץ תל אביב, אבל אני מדמיין את זה שעוד כמה שנים שיגידו הייטק, יגידו נתיבות, יגידו אשקלון. בנגב המערבי, בעוטף, בשדרות. עם קצת פוש, כמו שפלייס.איי.אל נותנים, אני רוצה להאמין שזה באמת אפשרי. להישאר באזור היפה הזה שהוא באמת הבית שלנו ואין לו תחליף. לא רק שלדבר הזה יש ערך חברתי דרמטי עבור מדינת ישראל, אני חושב שזה גם עוזר להייטק הישראלי כהייטק. זה המקום לקבל טלנט בצורה קלה וטובה. וכשבאים אליי יזמים אחרים, אני אומר להם, תתחיל קודם כל בפלייס.איי.אל.